מאוד יפה? לא, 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 אני לא אמרתי לו היית בספק. מה אתה מפריע? כשאני מבין, אז מה? אחר כן! אחר כך הוא יבין מה שיבין. אחר כך הוא יבין מה שהוא יבין. אני כל מה שאמרתי לו, שאם, אני מה אמרתי לו? שאם הוא יזרום עם המחשבה שלו, הוא בסוף יגיע לאיפה שאני נמצא. לא משנה מה אתה רוצה, איזה אופציה אתה רוצה, אמונה? מה בא לך יותר? מה זורם לך יותר? אמונה, שכל, מה אתה רוצה? אמונה זה שכל, מה זה? מה אתה מעדיף? יש לך עכשיו, מה אתה רוצה? יש הבדל בין אמונה לשכל בעיניך? כן, לא. אז אין שאלה, אז מה השאלה? יש שאלה? מה? יש לך שאלה? עדיין השאלה נשארה בעינה, זה לא... מה השאלה? אתה חושב שיש הבדל בין אמונה לשכל? אני חושב שזה בעצם אותו דבר. אז מה השאלה? לא היה לי שאלה כאן. יש לך עכשיו שאלה חדשה? לא, עדיין נשאלה. מה השאלה? לא הבנתי מה השאלה. תראה, אנחנו בעצם... לא אנחנו, מה השאלה? אני נמצא כאן מצד לחקור כל דבר. כל דבר, עזוב, תטיל ספק, תחקור אותו. שתדע אותו בוודאות, כי... להסתמך על, נגיד, שעושים הפרדה בין שכל לאמונה, אז האמונה היא כביכול איזה אקציונה שהיא לא סיפור. מה זה אמונה? אני אפילו לא מבין מה זה אמונה בכלל. אל תגיד לי אמונה. אתה שמעת תמיד את המילה אמונה? ממני שמעת פעם את המילה אמונה? ממני שמעת את המילה אמונה? אם שמעת עליה, זה תמיד בהקשר שלילי. בדיוק. זה היה... בסדר, אז אני נגד אמונה. אז כביכול... לפני כן. שאני רודף אחרי משהו שאני מלא... אל תרדוף, אנחנו לא רוצים אחרי שלמות. אתה רודף אחרי שלמות. אתה רודף אחרי שלמות. אני לא מכיר למושג הזה. אז בכלל. אל תפסיק לרדוף אחריו, אל תכיר בו. טוב מאוד, אל תרדוף אחריו. המטרה פה זה לנסות להבין. אם בסוף תבין שאין שלמות ותפסיק לחפש אותה, ממילא למה הגעת? זה מה שהבאתי עכשיו. תקשיב. מישהו מחפש שלמות. נניח שיש שלמות והוא מוצא אותה, מה קורה? לא מפסיק לחפש אותה, נכון? נכון? אם יש שלמות... אין שלמות. אני לא מכיר את המושג הזה. תקשיב, תקשיב. אין שלמות, בסדר? אם מישהו רוצה את האין שלמות, והוא יצליח להשיג את האין שלמות, אז הוא יפסיק לחפש את האין שלמות, נכון? ואם אתה... עוד הפעם? בוא נגיד ששלמות זה נקרא אין שלמות. עכשיו, יש מישהו שאומר, אני מאוד רוצה את האין שלמות. הוא יצליח להשיג את האין שלמות. מה יקרה לו שהוא השיג את האין שלמות? הוא יפסיק לחפש את האין שלמות, נכון? כי אין שלמות. כי הוא השיג אותו, נכון? נניח שמישהו חושב שיש, ונניח שיש, והוא ישיג, הוא יפסיק לחפש, כן. עכשיו, נניח שהגעת למסקנה שאין, אתה תפסיק לחפש. כן. זהו, אז יש לך אותו דבר, הגעת לאותו המצב. המטרה היא זה לא להגיע לשלמות, המטרה היא שתפסיק לחפש את השלמות. זה מה שאני... אין שלמות, אין אחדות. המטרה היא שתבין שזה אחדות, תפסיק לחפש אותו. זה מה שאני כאילו עכשיו הבנתי, ואני אומר לעצמי, אז מה אתה עושה כאן? הבנתי סוף סוף את האמת. מה אתה עושה כאן? נגיד שאתה לא עושה כאן שום דבר, נגיד דוגמה. אבל מה אתה עושה שם? בוא נגיד שעכשיו היית יושב בבית, רואה משחק, נגיד כדורסל, דוגמה, נגיד. אז אתה אומר, ומה אתה עושה שם? הרי אם הכל מושלם, אז הכל מושלם. מה אתה עושה שם? אם זה ענה, עוד פעם, אני אומר לעצמי, עזר לי מאוד לבוא. כי הייתי צריך לצאת מהמקום הזה של לחפש שלמות, נגיד אם זה היה שהייתי נגיד דתי. אתה לא מחפש יותר שלמות. אני מבין ששלמות זה כאן ועכשיו, זה הלא שלמות, זה השלמות עצמה. אם אתה מבין או מאמין. לא, לא, נגיד מבין, מבין את זה בשלמות. כן. כל כולך. כן. מבחינתך, שנייה, מבחינתך לא משנה מה קורה לך, מבחינתך אתה בחוויה של שלמות. החוסר שלמות זה השלמות. אתה מבחינתך, אתה בשלמות בחוויה הזאת? כן. בסדר גמור, אשריך. אשריך, כן. עכשיו מה שנשאר לך, עכשיו מה שנשאר לך... אם זה נכון. מה זה משנה? עכשיו מה שנשאר לך זה רק לשכנע אותם. אם בא לך. אין לי בעיה, בשמחה. בסדר, אבל אתה עכשיו צריך לקחת... למה אני אומר לך נשאר לך לשכנע אותם? כי בסיפור, הקבצן החרש אמר להם, אם אתם יש לכם חיים טובים, אז נראה אתכם מצילים את המדינה ההיא, שהתקלקל להם אתה מריח ואמר לי, אתה זוכר? אני יכול... שנייה, שנייה, בסדר, שנייה. כי עיקרון, ויש גם שתי ציפורים שצריך להציל אותם, אל תשכח. עכשיו, מה זה אומר? שאם הכל מושלם, עכשיו תעשה טסט. לך לאנשים מדוכאים מהחיים, ותנסה לגרום להם להבין שהמצב שלהם זה הכי מושלם. אם תצליח, הסימן שהגעת. אם טיפול למטה, סימן שווה הגעת. ואם זה לא הרצון שלי? אז אל תעשה את זה. אז אל תעשה את זה. אז אל תעשה את זה. יש לך בחירה. אתה יכול לעשות הרבה דברים.
כן, אוקיי. הבנו? עוד שאלה. אני, את ההבנות שלי השגתי. המטרה היא, תראה, אני אגיד לך משהו. אני אגיד דבר כזה, הוצאת אותי ממקום של טוב ורע, את התפיסה ש... עכשיו בוא נקדם. באמת עזר לי, לא, אני רוצה לעשות משהו. באמת עזר לי לשמוע את כל העניינים של לצאת מהטוב ורע, הכוונה, סליחה, אם מישהו גם יפגע, אסור לשפוך זרע, זה שזה עושה המון רע ומצפון וחרה, לצאת מהטוב והרע זה טוב. אבל עכשיו אני פתאום יושב, אני אומר, רגע, אורן, אתה ברגע שאתה מחפש את השלמות, אתה נמצא עוד פעם במצב שאתה חוזר לטוב ורע. נכון. צא מזה. עכשיו טוב לי, לך תחיה, לך תראה טלוויזיה, תעשה מה שבא לך. נכון. השאלה היא, לא, לך תעשה מה שבא לך, אבל לך תעשה... כי עכשיו אני חוזר לטוב ורע, כי אני עוד פעם, עוד פעם, לא, עכשיו לא טוב לי, בוא נשים יותר טוב. זו עוד פעם מציאות של טוב ורע כרגע. יצאתי ממנה ועכשיו אני חוזר אליה בלימוד. אני מסכים איתך, אבל תקשיב, אני מסכים איתך, זה בעיה מאוד רצינית. כשאני אומר לך תגיע לשם, אני כאילו אומר לך אתה לא נמצא שם. עכשיו חזרתי בתשובה האמיתית. עכשיו יש לך תשובה. אני מסכים איתך, אבל השאלה נשאלת היא, אם אתה כבר בשלמות, נגיד שאתה אומר, אני כבר בשלמות, למה אתה מחפש את השלמות? נניח. השלמות היא שלמות, זה מה שאני אומר. נניח. השלמות היא שלמות. מה זאת אומרת שלמות היא שלמות? היא שלמות זה השלמות עצמה. למה? איך זה יכול להיות? זה הפוך. גם הפוך אפשר להגיד את זה, אין בעיה. אפשר, אבל אתה חווה את זה, תבין. ברור שאני חווה את זה. תקשיב. כל אחד כאן חווה את זה. שבן אדם רואה משחק, עכשיו הוא נגיד רואה טלוויזיה. ואז יש פרסומות, אז הוא מעביר לערוץ אחר. למה הוא מעביר לערוץ אחר? כי הוא לא חווה שלמות בפרסומות. כי אמרתי, היא שלמות, היא השלמות. זה אני אגיד לך. אני גם יכול להגיד לך. חכה. השאלה היא זה מה אתה חווה בתוכך כשאתה מעביר לערוץ השני. את היא שלמות, שזה השלמות עצמה. ברמה הפילוסופית זה השלמות עצמה. אבל מה אתה חווה? האם אתה, כשאתה חווה את השלמות, כי השלמות זה היא שלמות. מה זה כי? מה זאת אומרת כי? אם זה, אם, אם, אם האיש למות, אם האיש למות היא שלמות, אז למה אתה מנסה לשנות? אז זה מה שהבנתי עכשיו, אני אומר, זהו, אין לך מה ללמוד יותר, הבנת? שמעת מה אני שאלתי? מה? אם כשאתה בחוויה של איש למות, אתה חווה שלמות, אז למה אתה מנסה לשנות את האיש למות? לדוגמה, נגיד שאתה רעב, אתה חווה שלמות? לא. עכשיו, אז אתה אומר, גם האיש למות הזאת זה השלמות. אני דווקא ההפך, אני עושה את זה עוד פעם, שאני מדפדף. נגיד שאתה רעב. אני ממשיך את האיש למות, שהאיש למות זה השלמות. נגיד שאתה רעב. איש למות. אתה חווה איש למות, נכון? שזה השלמות, דרך אגב. זה השלמות, בדך. השאלה היא, אם להיות רעב שזה איש למות, זה שלמות. אתה אומר, רעב זה איש למות, אבל זה השלמות. עכשיו, אז למה אתה הולך לאכול אם זה שלמות? למה אני הולך? כי זה איש למות. ואיש למות זה אחד. אל תחנדרש אותי. עכשיו אתה בחוויה שלך, שאתה הולך לאכול, אתה חושב שלהיות רעב זה מושלם? להיות רעב, כנראה. עוד פעם, זו שאלה שאף פעם לא נגמרת. אתה תענה למה שאני שואל. שאתה רעב ואתה הולך לאכול, אתה הולך לאכול כי להיות רעב זה מושלם? כי החוויה הזאת של... תענה למה שאני שואל. אתה הולך לאכול... אז אני חושב שבמושלם אין כלום. עדיף להיות באיש... מה אכפת לי? עדיף להיות באיש למות. זה היה הרצון שלי בעצם. אני לא אכפת לי משום דבר. אני שואל שאלה בסיסית. כשאתה רעב ואתה הולך לאכול, האם זה שאתה הולך לאכול, האם זה מתוך זה שאתה חווה של להיות רעב זה מושלם או לא? כן, לא. אז אוקיי, נגיד לא. אני נגמר, עכשיו אתה יכול לסדר. אז אני רוצה להביא אותך למצב שמבחינתך להיות רעב זה מושלם. ובמקרה תוך כדי זה תלך לאכול, אבל זה עניין אחר איך זה יכול להיות. אבל אני רוצה להביא אותך... זה הדבר הטוב ביותר. מה זה להגיד שמושלם, לא הטוב ביותר, מושלם שאתה לא רוצה לשנות אותו? בוא נגיד שאם לא הייתי רעב, אז לא היה שכנה... מה אכפת לי אם היית רעב או לא רעב? אני רוצה להביא אותך למצב שמבחינתך תמיד אתה תחווה שזה מושלם. מושלם שאתה לא רוצה לשנות אותו, שאתה אף פעם לא תרצה לשנות שום דבר. שזה סיינה, אפשר להגיד לנו עושים בשביל... אין לך, לא, זאת אומרת עם סיינה, לא רוצה סיינה. לא רוצה סיינה, אני אביא אותך למצב שאף פעם לא יחסר לך שום דבר, שאתה תמיד תחווה שהכל מושלם. אתה תהיה רעב, זה מושלם, לא תלך לאכול. זה אני רוצה, אבל עוד פעם... אתה רוצה לדעת איך? ניסיתי כבר, אני אומר, את הרצון הזה שרציתי כבר... אין לי מושג מה ניסיתי. אני לא יודע מה ניסיתי. 10 שנים ניסיתי אותו. אני לא יודע מה ניסיתי 10 שנים, אני מסביר לך. יש פה שכל מסוים, שאם תבין אותו,
אתה תחווה שלמות על כל הדברים בעולם. אתה תהיה בשלמות כל כך גדולה, שאתה מתוך זה שלהיות רעב זה מושלם, אתה תלך לאכול. ואם אתה שואל אותי למה, שתלך לאכול אם זה מושלם, אז התשובה היא גם נמצאת בספר, וכו' וכו'. אבל בעקרון, בפורמלי, אתה תהיה בחווה שזה מושלם להיות רעב. ואתה לא תרצה ללכת לאכול, ואתה תרצה להישאר רעב, לנצח. איך אתה מגדיר שלמות? מה זה שלמות אבל? מה אתה, שלמות זה מה שאתה אומר, מה אתה אומר זה שלמות, מה זה בעיניך שלמות? מה זה בעיני שלמות? כן. שיש לי הכל מהכל. יפה, אז זה שלמות שיש לך הכל מהכל. אז אתה רוצה, מה שאנחנו עושים פה בעצם זה להבין ששום דבר לא חסר אף פעם? כן, שזה לא הגיוני. זה כן, כן, שזה לא הגיוני. למרות שזה לא הגיוני. זאת אומרת, זה לא הגיוני של... כרגע זה לא הגיוני. כן, זה לא הגיוני. מה זאת אומרת? נגיד שאתה בבית, אתה אומר, חבל שאני לא בפארק. דוגמה. אוקיי, זה חוסר. חוסר. אבל אם היית בשכל שלך, כי בשכל אתה אומר, אני בבית.